אומר הרב, אומר, ופעמים רבות ראינו שכאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להצדיק את עצם נתינתו לבן אדם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לך, עכשיו אני מחפש להצדיק למה נתתי לך. אני רוצה עכשיו, אחרי 120, הרי מקטרגים על הקדוש ברוך הוא הסטנים, אומרים, תראה למי הוא נותן, לרשעים. אומר, ומחפש הקדוש ברוך הוא להצדיק את נתינתו לבני אדם. איך הקדוש ברוך הוא יכול להצדיק את הנתינה שלו? אומר, הוא באי האדם, באי האדם, באים את בני אדם, ולוקחים את ממונו ששפך עליהם בורא עולם. ועם ממונו שאשר נתן להם אותו, השם נתן להם אותו, כופרים בו עד כדי, עד כדי כך שאין להם אפילו טיפת רחמים על מי שנתן להם פרנסה. אומר, הוא לא בכדי נתן להם הקדוש ברוך הוא פרנסתם, אלא כדי לקללם. תראו משהו יפה. יש אנשים עשירים, 20 מיליון דולר כל שנה, כל חודש, עשרות מיליונים, מתקצבים ארגונים של חוזרים בשאלה. לא אגיד לכם את השם של הארגון, אל תגידו את השם של הארגון, לא צריך, יש שם, תכתבו, ארגון לחוזרים בשאלה. יש ארגון, לא משנה מה שמו, עשרות מיליונים יהודים, שהשם מביא להם פרנסה, מממנים, מתקצבים ארגונים של חוזרים בשאלה. יהודים בארצות הברית מתקצבים את ארגוני הלהט"בים פה בישראל. יעני, במקום אבא ואמא שווה משפחה, אמא ואמא שווה משפחה. מיליונים על מיליונים. ארגונים שונא ימין, דת ומוסר ומסורת, ולא אגיד את שמם, אלה שמרביצים לחיילים בחברון, אלה שמרביצים לחיילים בירושלים, אלה שמרביצים להם, אלה שמצלמים אותם, מענישים ערבי, מחבל, אלה שדופקים כדור במחבל, אלה שמצלמים את החיילים הקדושים שלנו. החיילים הקודש קודשים האלה, שמחר כמו אותה חיילת מגבניקית, שהביאו אותה לבית הדין, שארגונים של השמאל, האנרכיסטים, הלשינו עליה שהיא הקטה, אישה מוסלמית מחבלת. יש לאותם ארגונים שמצלמים תמיכה של מאות מיליונים מיהודים. אומר, ולמה נתן להם השם ממונם, אלא לא נתן להם בשביל לקללם. יש אנשים אומרים, תראה איזה עשיר, השם חנן אותו, ברי בירך אותו, איזה מטומטם אתה. איזה, תראה, השם נתן לו, איך השם נותן לו, מה? לא נותן לו השם אלא כדי לקלל אותו. כל הבחינה של יהודי בעולם, תזכרו, דימונה, זה לא הבחינה כמה קיבלת, זה הבחינה מה עשית עם מה שקיבלת. כמה קיבלת, השם לא יגיד לך עכשיו כמה קיבלת, מה קיבלת. הוא ישאל לך שאלה, מה קיבלת, מה עשית עם מה קיבלת? כי זה שאתה קיבלת זה לא אומר שאתה מבורך. יכול להיות שזה שקיבלת זה הכללה שלך. יכול להיות שזה שעכשיו השם ישיר אותך, זה לא היה לטובתך, זה היה לכללה שלך. כי השאלה זה לא כמה קיבלת, זה מה עשית עם מה שקיבלת.